אנחנו מתחילים. כן, מה קורה עם בן אדם ששכח לספור ספירת העומר יום אחד? ההלכה, הוא ימשיך לספור למחרת בלי ברכה. נו, תשאלו את השאלה, בטח, ממה נפשך? או שימשיך לספור בברכה, אם זה מצווה, אז שימשיך לספור ויברך. או אם הוא הפסיד נגמר, אז שלא יברך ולא יספור. למה שימשיך בלי ברכה? התשובה, אדמו"ר זקן כותב את זה בשולחן ערוך, יש שאלה האם כל יום זו מצווה בפני עצמה, או שזה מצווה אחת ארוכה. כן. קצת ננסה לסבר את האוזן. תפילין, אני מניח ביום ראשון, ביום שני, ביום שלישי. האם זה אותה מצווה, או שזה מצווה בנפרד? לא, זה מצווה נפרדת, כן? זאת אומרת, נגיד את זה בצורה פשוטה, אם בן אדם לא יניח תפילין ביום ראשון, אז אנחנו נגיד לו, ביום שני אתה תניח. אבל אתמול לא הנחתי. לא קשור, אתמול זה היה מצווה אחת, היום זה מצווה שנייה, תעשה את זה בבקשה. אבל בואו ניקח דוגמה אחרת. בן אדם כתב תפילין, חסר לו אות אחת. אות אחת חסר לו. כן, פרשה אחת. נו, אז תבוא ותגיד, טוב, בסדר, אות אחת חסרה, אבל לפחות יש פה את הרוב, אז תעשה את זה. לא, זה לא. אם חסר אות אחת, אז התפילין לא תפילין. זה מצווה אחת. כן? זאת אומרת, כל הארבע פרשות, עם כל ההלכות, זה דקדוקי ההלכות של התפילין, זה מצווה אחת. אם חסר פרט אחד, אז נגמר. אם בן אדם יניח את התפילין לפסולות האלה, אם הוא יברך, זה יהיה ברכה לבטלה. כן? זאת אומרת, התפילין של היום והתפילין של יום ראשון והתפילין של יום שני ושלישי, זה כל יום מצווה בפני עצמה. נכון ששם תפילין עליהם זה אותו מצווה, אבל זה מצווה בפני עצמה כל יום. אבל בתוך התפילין עצמם, הכל זה מצווה אחת. חסר פרט אחד, הכל פסול. עכשיו, מה זה ספירת העומר? 49 ימים אנחנו סופרים. 1, 2, 3, 49. האם כל ה-49 זה מציאות אחת? אם זה מציאות אחת, אז ברגע שהפסדת יום אחד, נגמר, הפסדת את הכל. או שתבוא ותגיד כל יום זה מצווה בפני עצמה. אם כל יום זה מצווה בפני עצמה, אז לא ספרת היום 9 ו-20 יום לא אומר. שכוייך. למחרת אתה תספור יום 30 לא אומר. מה, זה שאתמול לא ספרת היום אתה תפסיד? אז יש לנו דיון. מצד אחד זה מצווה אחת ולכן ברגע שהפסיד הפסיד. מצד שני כל יום מצווה בפני עצמה. לכן אנחנו נבוא ונגיד לך תמשיך לספור, כי יכול להיות שההלכה היא שכל יום זה מצווה בפני עצמה. אבל אל תברך, כי יכול להיות, כן, ספק ברכות להקל, יכול להיות שהפסדת כבר, זהו, זה נגמר. הפסדת את המצווה. זה בפשטות. הרב אומר, אי אפשר להבין את זה ככה. בלתי מובן, כותב הרב. אם אתה אומר לי שכל ספירת העומר היא מצווה אחת, אם ספירת העומר הכל זה מצווה אחת, יוצא שהיה צריך לברך פעם אחת. הכל זה מצווה אחת, אז תברך פעם אחת, נגמר הסיפור. אתה מברך על מצווה אחת, כן, בוא ניקח דוגמת תפילין. אני מניח עכשיו תפילין, אני מברך גם על הפרשת קדש, וגם על פרשת ואויו כביכו, וגם על פרשת שמע, וגם על פרשת והיה עם שמוע, מה פתאום? זה מצווה אחת, מברכים ברכה אחת. אם כל 49 ימים זה מצווה אחת, אז תברך פעם אחת. כן, קחו דוגמה ציצית. יש לנו 4 כנפות. זה אומנם 4 כנפות, אבל זה מצווה אחת. אתה לא מברך 4 פעמים על ציצית. אתה תברך עליהם כל יום בפני עצמה, אבל ביום אחד אתה מברך פעם אחת. זה מצווה אחת. שאלה עוד יותר קשה, אומר הרבי. אם אתה אומר לי שכל 49 זה מצווה אחת, אז לא רק שאתה מברך 49 ברכות לכאורה מיותרות, שאלה עוד יותר קשה. מה קורה אם אתה ספרת 40 ימים, ואז שכחת ביום ה-41? יוצא שהכל נהרס, כי לא ספרת את הכל, זה מצווה אחת. ציצית 4 כנפות, חסר לך כנף אחד. אז תוריד מהר, זה לא מצווה. אז כל הברכות שהיו עד היום 49, הן ברכות לבטלה. זאת אומרת, לפי זה היה צריך לברך פעם אחת, ואת הפעם אחת הזאת היה צריך לברך בסוף ספירת העומר. כדי שלא יהיה ברכות לבטלה. לכן חייבים להגיד, אם אנחנו מברכים כל יום, ברור שכל יום זה מצווה בפני עצמה. אז אם כל יום זה מצווה בפני עצמה, ובן אדם שכח לספור היום 9 ו-20 יום, אז מה יהיה עכשיו ביום שלישי? לכאורה היה מתבקש שימשיך לספור בברכה. לכאורה. אומר הרבי, לא. נכון שכל יום זה מצווה בפני עצמה. אמס, כל יום זה מצווה בפני עצמה. אבל אנחנו לא סופרים, היום אחד לא אומר. היום עוד יום אחד לא אומר. היום עוד יום אחד לא אומר. לא סופרים ככה. לא.
היום אחד לא, היום שניים, שלושה. אנחנו מבינים שזה כמו בניין, קומה ראשונה, קומה שנייה, קומה שלישית. זאת אומרת, היום המצווה לספור היום 9 ו-20 יום לעומר. מחר זה מצווה חדשה. אמנם זה מצווה חדשה, אבל המצווה החדשה הזאת היא צריכה לבוא על גבי המצווה שלי. אם היום זה 29, מחר זה 30. אם היום לא יהיה 29, מחר לא יהיה 30. ולכן, אם בן אדם מפסיד פעם אחת, תמשיך לספור בלי ברכה. תמשיך לספור כי זה מצווה אחת, כי כל יום זה מצווה בפני עצמה. אבל אל תברך, כי חסר לך בבניין, במבנה. יפה, ככה, זה ההסבר של הרבי. אז בעצם אנחנו יוצאים מתוך מסקנה שכל יום זה מצווה בפני עצמה. ובכל זאת אנחנו צריכים רצף, כן? למרות שכל יום זה מצווה בפני עצמה, אז מה אכפת לי אם לא ספרתי אתמול? לא, זה אכפת, אם לא ספרת אתמול, אז אין לך את הבניין, את המבנה. אז אם אין לך את המבנה, אל תברך.